אם כאן אנחנו כאילו לא רואים. הדובדבנים, נגיד כך. אני מתחיל, רגע מסתובב. אני בוחר את הדובדבן הזה. הנה כאן. אותו. יאללה. אני בוחרתי את הדובדבן הזה. ואתם רואים? יאללה. אני רואה? כן. שם, קצת, תמורים אותך. אבל אני אמרת שמה. יאללה, אני מתחיל לאכול. ניסלת. איפה? ניסלת. אוכל. ניסלת. כי שנייה היה טעות קטנה. אני לוקח את זה. ניצלת? יש. מה לקחת? יש. ניצלת. ניצלת. נאכל. ניצלתי? אני ניצלתי. רואי, תעמיד את הדלף על הציוחית. על מה? תשאיר. חתולי? אני אוכלת לי. ניצלת. מה? יש לה כאן ניצלת. הוא קצוני רצח. סלט, נכון? לא, יש. זה אבל... זה שלך. לא, זה שלי. זה שלך? כן. אופ. טוב, רגע ניתח.